לא טוען טעם שונה. נכון. אנחנו מסכימים יפה. נכון, אבל... כן. אם אנחנו לוקחים את זה שכל פעם בא לך לאכול משהו אחר... אז ביחס למה שאתה רוצה באותו רגע. בוודאי. נכון, אני שואל, לא, רגע, אני... שום דבר לא רע. אנחנו מנסים לנתח את הדברים. מצאת הרגל, אני מסתכל. בן אדם בא למסעדה בלי חוש טעם, הוא אוהב את הכל באותו מידה. לא משנה מה אפילו הוא לא אוהב, והוא גם לא יכול ליהנות אותי, גם אם הוא ירצה, כי הוא לא טועם טעם אחר. בהנחה שאין לו חוש טעם. בהנחה שיש לו חוש טעם, אז הוא יכול להגיד, הכל טוב לי, אבל אם אני אוכל את זה, אני ישר מתחבר לזה ואני נהנה מזה יותר. אוקיי? אבל אם בן אדם בא למסעדה... נכון, נכון, זה מה שאתה אמרת. אבל אם בא בן אדם למסעדה שהוא מאוד רעב, אתה מבין? ושהוא גם שונא את שאר המאכלים. ומביאים לו מנה ספציפית שאותה הוא אוהב, אז הוא ייהנה יותר מההוא שיתחבר באותו רגע למשהו מסוים. אולי שכלית ייהנה יותר. בחוויה. האוכל אותו טעם. האוכל אותו, גם בן אדם שאין לו חוש טעם, אוכל בדיוק את אותו דבר. מה אני מנסה לומר? תנסה להבין. אני מנסה לומר שההנאה המוגדרת היא לפי הקונטרסט שלה. מה זאת אומרת הקונטרסט שלה? ככל שיש לך את ההיפוך, ככה אתה נהנה יותר מהדבר עצמו. ככל שאתה יותר רעב, ככל שאתה יותר רעב, ככה אתה יותר נהנה מזה שאתה נהיה סביר. ככל שאתה יותר עייף, ככה אתה יותר נהנה לישון. ככל שאתה יותר צריך את הכסף, אתה יותר נהנה מהכסף. עכשיו, רגע, רגע, רגע. עכשיו, רגע, אחד, עכשיו, לכל דבר יש חיסרון ויתרון. זה כמו, אני ארעיב את עצמי כל היום, ואז אני נהנה מארוחת ערב. עכשיו, מה החיסרון? שאתה כל היום ארעיב את עצמך. מה החיסרון? שעד שמגיע ערב אתה רעב. מה היתרון? שכשמגיע ערב אתה נהנה יותר מארוחת ערב. אתה גם מושם נשימה ואתה מוציא נשימה. הכל עובד, הלכי יש ואין, יש כפה. נכון, אבל ככל שזה יותר אין, ככה אתה יותר חווה את היש. אבל... מה אני מנסה לומר? אם אתה רוצה להיות בסדימה אופטימלית, אתה צריך לדעת לווסת את היש ואת היש שלך, זאת אומרת, אתה לא תוכל כל היום, אלא מתי שאתה קצת רעב, מה זה סדימה אופטימלית? מה זה סדימה אופטימלית? יש כמה שפחות חיכוכים, כמה שפחות קונפליקטים. בדיוק, אתה קצת רעב. אני מסכים איתך. ותנה מידה שלך. אני מסכים איתך, ואז אף פעם אין לך קונטרסט. זאת אומרת, אף פעם אני לא במצבי קיצון. זה מה שאני מדבר. מהמקרים שיכולים לקרות בחיים. אם קרה, קרה, נכון. אבל מה שאני בעצם טוען, זה שחלק מהזרימה, זה גם המצבי קיצון. גם המצבי קיצון, גם זה חלק מהזרימה. זאת אומרת, זה מאוד פשוט. לא שאלתי. דבר שהוא הרגשה, גם כן חלק מהזרימה. לא, נכון, רגע, אבל אני אומר, כעיקרון, כאידיאל, להיות ילד זה לא האידיאל. אני אגיד לך למה, תסתכל, נסה את רכזי, תקשיב, יש שתי פרספקטיבות על העולם. יש פרספקטיבה של ילד, יש פרספקטיבה של אדם מבוגר. מה ההבדל המהותי? שילד הוא כמעט ללא שיפוטיות, ומבוגר הוא עם המון שיפוטיות, אנחנו מסכימים? עכשיו, ככל שיש לך פחות שיפוטיות, ככה הדברים נראים לך יותר זהים. נכון. ככל שיש לך יותר שיפוטיות, ככה נראה לך יותר שונים. בוא נאמר שלא זהים גם. ככל שיש לך פחות שיפוטיות, אתה יכול להיפתח להרבה יותר עולמות. זאת אומרת, בגלל שיש לנו... כי זה לא משנה. כי אין לך חסמים. לא משנה. כי אין לך חסמים. יותר קל לך להתחבר. ילד יותר קל ללמוד כל שפה. הוא יכול ללמוד סינית, פורטוגזית, זה כי עוד לא מקובל, שפה אחת. נכון, לעומת זאת אדם מבוגר, הוא איך אני ללמד שפה אחרת. אני כבר רגיל ששולחן זה שולחן, לא יודע שולחן זה ציוד צריך, לא יודע. אבל ילד קטן, תגיד לו, שולחן זה שולחן, מה הוא יודע? נכון? כי הוא עוד לא מוגדר, כי המוח שלו הוא כמו דף חלק, עוד לא ציירת עליו כלום. הלב שלו פעם. כן, הרי שזה גם... נכון, נכון. יש לי שאלה, אף אחד משתמש במילה לב ולא במוח, מה יש יותר... מה אכפת לך, כי זה המילה שלו, מה זה משנה למה? מה זה משנה? אני אענה. לא, אבל זה לא משנה לך למה. בסדר, אני יכול לענות. אני חושב שקודם כל יש לנו דברים שחווים שנחלטו במוח, ויש דבר שנקרא פחד, שהוא נכנס לתוך הלב. עכשיו, אם הלב שלך עם פחד, המוח שלו גם חסום. אבל אם הלב שלך בלי פחד, והוא מרגיש כאילו, לפעמים אתה אוהב בן אדם, ואתה מרגיש כאילו, אתה יכול לדבר איתו על הכל, הכל ממש זורם, אתה מרגיש דברים חמים כאלה. הוא אומר לב, כי הוא מדבר על התחושה, על החוויה. נכון, אני מדבר על חוויה. באופן עקרוני, אני לא חושב שיש לב ושכל, אני חושב שאם הם ביחד עובדים, אז יש פשוט את מה שמדבר, שהוא החיבור בין שניהם. תראה, בוא נסכים על משהו אחד. המציאות שלנו יש בה הכל, נכון? עכשיו, השלמות זה הכל. מה שאני לא יודע, אולי יש בו עוד דברים. לא, בוא נמיד, לא, יש את כל, יש הכל, שזה הכל כולל בתוכו את כל מה שאתה יודע ואת כל מה שאתה לא יודע. במציאות יש הכל, שזה אומר כל מה שאתה יודע וכל מה שאתה לא יודע. אני מסכים.
עכשיו, השלמות, עכשיו אם אתה אומר אני רוצה להיות שלם כמו המציאות, נניח אתה אומר אני רוצה להיות המציאות עצמה, אני רוצה להיות ב-100% הרמוניה, פירושו אני רוצה להיות המציאות עצמה, כי המציאות היא ב-100% הרמוניה עם עצמה, נכון? עד כאן הגיוני גם כן? המציאות ב-100% הרמונית. עם עצמה. נכון, גם לפעמים אם היא לא הרמונית. נכון. היא עם עצמה מסתדרת. זה שאתה לא מסתדר לסיפור שלך. היא עם עצמה. עכשיו, אתה בן אדם אומר כאתגר. אומר, אני רוצה להיות בהרמוניה עם מציאות. זהו, ש... בוא נניח. עכשיו. המציאות מכילה בתוכה את סך כל הדברים האפשריים. עכשיו, המציאות מכילה בתוכה גם פרספקטיבה של ילד, וגם פרספקטיבה של מבוגר, גם פרספקטיבה של אהבה, גם של שנאה, גם של הכל. עכשיו, אם בן אדם בפוקוס שלו אומר, אני רוצה להסתכל על המציאות כמו ילד, הוא בעצם לא יהיה בהרמוניה, כי ילד הוא לא שלמות. בוא אני אקח אותך למה שהתכוונתי, אני לפני כמה ימים דיברתי עם שיפז. נו, אנחנו פה בלי שמות סתם שלה, תגיד, דיברתי איתה. סתם שאתה אומר איך זה עובד. אני מספר 5, נאמרת. גם הצד הזה אני מספר 5. לא משנה. חשבתי מספר 1, כי אולי אתה אין סוף, יהיה 1. אני אמרתי לה, תראי, יש פעמים מצבים בחיים, מצבים בתור ילד שעברת, ולא התבגרת מהמצבים האלה, נשארו לך תקיעות. נגיד, כעסת, ולא הצלחת להוציא את הקריזה הזו בתור ילד. אז פעמים אתה הולך לרגע הבא, מן הסתם במהלך החיים, במהלך הגדילה, אבל יש לך עדיין את העצבים ואת הדברים שלא שחררת מלפני זה, בדיוק. שלא טיפלת בבעיות. זה הורס לך את הרגע הבא, כי גם ברגע הבא אתה לא שלם בטוטליך. ככה שמהגיל הראשון, מהרגע הראשון שהתחלת להתעקע... מה הטראומה הראשונה, מה זה כבר לא ממשיך? אלא אם כן סדר, אם כן פתרת אותו. אם לא, אתה נמשך את זה עד המוות. עד המוות של התודעה, כי אם לא זה ימשך גם הלאה. נכון. עכשיו, יצאתי קצת מה... אז בוא נחזור להתחלה. אוקיי. אז זה בוא נחזור להתחלה. אין לי מושג מה היה פעני, אני בשיטה שלך. אם נקראת, הלכת לי, בוא תחזור לנקודת הזה. אם אתה לא יודע איפה התחלה. תחזור להתחלה של השיטה, התחלה חדשה. תשב במקום עד שיעלה לך משהו חדש. יפה, זאת אומרת, תמצא את התחלה. בוא נראה, בוא נחזור להתחלה. אתה אמרנו, בוא נחזור להתחלה של ההתחלה. אמרנו, אם אני אלוהים, אתה רוצה... עלה לי לראש. מה שאני בא להגיד זה, שאם באמת אתה נתקעת בכל כך הרבה מקומות, והמוח שלך, אתה סוחב איתך, את המוח התקוע הזה לכל מקום, כשאני אומר לחזור להיות ילד, הכוונה לא לחזור להיות ילד עם מנת משכל של ילד והמחשבות של ילד, אלא לחזור למצב הזה, עם פרספקטיבה שלא תקוע. אבל אין אפשרות כזאת, בוא תקרא, יש, תראה, בוא נעשה ככה, יש אפשרות כזאת ואין אפשרות כזאת. תכף נגיד איך יש, עכשיו נסביר למה אין. אוקיי. אם אתה תהיה בחוויה של ילד, אתה לא תוכל לתפקד כאדם בוגר. אני אתן לך דוגמה. למה לילד יותר קל ללמוד שפות חדשות? כי המוח שלו עוד לא מקוונה לשפה מסוימת, אוקיי? אבל ילד, כשהוא מתחיל ללמוד שפה, יש לו הרבה יותר מאמץ, הוא אומר, איך קוראים לזה? שולחן. עכשיו, כמה זמן לוקח לך להגיד שולחן? פחות מרגע, נכון? כי הילד, הוא צריך את הכל לתרגל מחדש. כשהוא הולך, הוא הולך בשביל משקל, אתה רץ, בלי לתרגל. זאת אומרת, הילד, יש לו בעצם חיסרון. אני אתן לך דוגמה, יש דבר נגיד שנקרא סבתים, אתה מכירים את הסבתים? מה? סבתים. סבתים? כן, אלה שהם אלה האוטיסטים האלה שהם גאונים כאילו, אוטיסטים גאונים. אוקיי. הם סבתים, יכול לפתוח שתפעדו. עכשיו מה שקורה אצלהם, לדוגמה, יש להם יכולות מאוד מאוד מתוחכמות לדוגמה. נגיד, אותו אוטיסט עם יכולת מדהימה, הוא יכול לראות תמונה, לראות אותה, ולצייר לך אותה לפרטי פרטים, הפרטים של הפרטים של הפרטים של הפרטים, אבל אלה יכולות אחרות. עכשיו, למה הוא יכול לעשות את זה? כי המוח שלו לא התפתח. עכשיו, מה זאת אומרת המוח שלו לא התפתח? זאת אומרת, יש לזה גם עלויות. כי כשאתה אדם בוגר, אתה כבר המון פעמים משמיט פרטים, אתה כבר עובד אסוציאטיבית. אתה נגיד רואה את הרכב, אתה זז. אתה לא מתחיל לנתח את המידע מחדש. ילד קטן, הוא רואה את הרכב, הוא לא זז. רגע, זוז, זוז, אמא שלי אמרה לי לזוז, אני אזוז. יש לזה עלויות. עכשיו, המוח שלך יותר פתוח, יותר משוחרר, הוא יותר בזרימה, ופחות קונפליקטים, אבל הוא גם פחות מוגדר. כשהוא פחות מוגדר, אז האינסטינקטים שלו הם...